משרד החינוך מצדיע היום לאחראים על התחזוקה בבתי הספר, אבות הבית. האנשים שמחזיקים בתפקיד חשוב ולא תמיד זוכים להערכה, היום כן. דפנה ליאל, כתבתנו לענייני חינוך, עם הדיווח. רוב המורים יכולים לחלום על קבלת הפנים שמקבל שמעון ממו, אב הבית של בית הספר נועם רמות בנים בירושלים, מה שפעם נקרא שרת. הוא בא ראשון והולך אחרון, ולמעשה כל בית הספר על הכתפיים שלו. אב הבית הוא כבר לא רק האיש עם צרור המפתחות הענק. אבות הבית של המאה ה-21 נדרשים להתמצא במחשוב, בטיחות, ארגון אירועים, טיפוח הסביבה הבית ספרית, וכן גם בחינוך ובמשמעת. יש תלמידים שמאוד חברים טובים. פתאום באמצע השנה בכיתה ו', גיל 12, מחליטים שהם עושים ברוגז. אז בחדר שלי, אסור לך להסתע. יש מישהו מבוגר שהוא חבר שלנו גם כן. זה לא מישהו שהוא מורה. אנחנו רוצים להגיד לכם תודה גדולה מעומק לב. ממש תודה גדולה. היום הצדיע מינהל החינוך הדתי ל700 אבות הבית והמנהלניות בבתי הספר הדתיים. לכמה שעות הם עזבו את התלמידים וניסו להבין יחד מהו סוד הקסם, למה זוכרים את הדמות הזאת לפעמים כל החיים. אנחנו לא רק אב בית, אנחנו גם היועצים של הילדים, גם הפסיכולוגים שלהם. אתן לך סתם דוגמה, תלמיד שהסתכסך עם המורה, לא רצה להיכנס והמורה משכנע אותו, הוא בא אליי, תוך דקה הכנסתי אותו לכיתה, המורה בא אליי בהפסקה, הוא שואל אותי איך עשית את זה? נכון. איך עשיתי את זה? ששבתי אותו, דיברתי איתו, נתתי לו שוקולד קינדר, אמרתי לו תהיה ילד טוב. ילד בכיתה ב', בכיתה ג', כשהוא בא לאיש המנהל על המזכירה, והיא מגיבה לו במאור פנים, אומרת לו בוקר טוב, מה שלומך? למה אתה נראה לי עצוב? הנה אני רואה פה מזכירות מחייכות, זה קורה לכם בטח כל יום. אתם אנשי החינוך מבחינתי המרכזיים של בית הספר. במקרה יש לי תלוי בכיס. דבר אחד לא השתנה לאורך השנים, המשכורת שמשלמות הרשויות המקומיות לאותם אנשים, לפעמים אחרי עשרות שנות ותק. 4,900 נטו ביד. אני באתי פה בשליחות, התאהבתי בבית ספר, בילדים, בהורים, במורים, את מבינה? ויש לה גם את הדדיות. בסוף היום הזה חוזר שמעון לבית הספר, לתלמידים. החום והאהבה שהוא מקבל מהם, זה כנראה השכר האמיתי.